שלום רב לכם, הריה חדשות, המהדורה של ההסתדרות הרפואית בישראל. אנחנו איתכם במהדורה נוספת בקיץ חם שמטלטל את מערכת הבריאות בארץ. אלה הכותרות. חוק ההזנה בכפייה עבר בכנסת. ההסתדרות הרפואית לא מוותרת ועותרת לבגץ נגד החקיקה. חוק ההסדרים מאיים על מעמד הרופא, הרי נלחמת נגד הגזרות בפרק הבריאות והוצאתן מתהליך החקיקה מזורז והבעייתי שישנה מהותית את הרפואה בישראל. לפני שיצאה לפגרת הקיץ, אישרה מליאת הכנסת באופן סופי את התיקון לפקודת בתי הסוהר, זה שמתיר הזנה בכפייה בקרב אסירים שובתי רעב. הרי, שהתנגדה לשינוי בחקיקה לאורך כל הדרך, ממשיכה וטוענת כי החקיקה פוגעת קשות בקוד האתי של הרופאים בישראל, ועלולה להעמיד את הרופאים שמטפלים באסירים שובתי הרעב בקונפליקט בלתי אפשרי של אוטונומיה מול קדושת החיים. לרופא אסור להשתמש בכוח כדי לטפל במטופל כלשהו נגד רצונו. זה מנוגד לכללי האתיקה. החוק אומר שרופא יכול להגיד אני לא מוכן לזה, אבל ההתנגדות של ההסתדרות הרפואית היא התנגדות עקרונית, משום שאי אפשר לשים רופא במצב כזה של ניגוד עניינים עם כללי האתיקה שלו. ההסתדרות הרפואית הגישה את הבגץ כדי שבית המשפט יגיד שהחוק הזה הוא בלתי חוקי ובלתי חוקתי, מנוגד לכללי האתיקה של הרי, ורופאים לא צריכים להזין בכפייה מטופלים שמתנגדים לכך. בהתאם לכך, החליטה הנהלת ההסתדרות הרפואית בישראל להגיש עתירה לבגץ נגד חידוש החוק. יושב ראש הרי, דוקטור ליאוניד אידלמן, הבהיר לרופאים, ההאכלה בכפייה טומנת בחובה סכנה בריאותית ממשית ומנוגדת לארבעת עקרונות העל של האתיקה הרפואית. שמירה על האוטונומיה של המטופל על גופו, עשיית הטוב, מניעת נזק וצדק חלוקתי. אנו מבקשים להבהיר לכל הרופאים והרופאות כי החוק קובע שאין חובה על אף רופא לבצע את הטיפול הרפואי בכפייה. הרופאים ימשיכו לטפל בשובתי הרעב כפי שעשו עד היום במקצוענות ועל פי הכללים האתיים. בשבוע שעבר הגישה הרי עתירה לבגץ בעניין ואנחנו נעדכן אתכם בהתפתחויות בפרשה הכאובה הזו. ועכשיו לחוק ההסדרים והשלכותיו. בעקבות החלטת הממשלה לקדם בחקיקה צעדים קשים בתחום הבריאות בישראל, הרי החליטה להתנגד לחוק ההסדרים ופנתה בקריאה דחופה לשרי הממשלה. הרי מטריעה כי פרק הבריאות בטיוטת חוק ההסדרים מעמיד במרכזו הטלת מגבלות על מקצוע הרפואה ועל תעסוקת הרופאים. ההסדרים המוצעים בטיוטת פרק הבריאות מרחיקי לכת ומשפיעים בצורה דרמטית על מערכת הבריאות בכללותה, ובפרט על ציבור המטופלים ועל ציבור העוסקים ברפואה. הצעות אלה אין מקומן במסגרת הליך החקיקה המזורז של חוק ההסדרים. נושאים אלה מן הראוי שידונו בדיון מקצועי, משפטי וציבורי מעמיק. אנחנו בהסתדרות הרופאים מאוד מודאגים מחוק ההסדרים הקשור לנושא הבריאות. אלה החלטות פסולות שיזיקו למערכת הבריאות, יפגעו בחולים ויפגעו במערכת הציבורית. מערכת הרפואה הציבורית תיפגע ואפילו אנושות מבחינתי. כך שאם רוצים לשפר את המערכת הציבורית, צריך להשקיע במערכת הציבורית ולא לפגוע ברפואה הפרטית. אני אומר שהמאבק הזה הוא בנפשם של הרופאים. מאבק זה הוא לא יכול להיות מאבק פשוט, הוא יהיה מאבק מאוד מורכב, כי אנחנו לא נאפשר פגיעה בהסתכרות של הרופאים ופגיעה בחולים. כן, נושאים קריטיים עומדים על הפרק. הרי ממשיכה להיאבק בכל החזיתות ואנחנו נעדכן כמובן בהמשך. משרדי הרי יוצאים לפגרה של שבועיים, מ-16 באוגוסט עד סוף החודש, אבל מענה טלפוני יעמוד לרשותכם בכל יום, בין 8 בבוקר ל-4 אחר הצהריים. שיהיה לכם קיץ נעים, אנחנו נתראה כאן במהדורה הבאה. להתראות.